לפני כן הייתי רוצה לבקש מעם ישראל. בטח. נראה לי שהחמאס זיהה בעם ישראל משהו שאולי אנחנו יודעים או שכחנו. החמאס יודע שהוא לא יכול על הצבא, אז מה שהחמאס בעצם עושה, הוא בא לנו דרך החברה הישראלית, ובעצם ברגע שהוא רואה אותנו ככה מפוצלים ומפולגים, ועכשיו כל העניין הזה של החטופים, אז הוא יודע שאנחנו כחברה ניקרה ונשבר לגזרים, ובעצם ככה הם רוצים לנצח אותנו. הבקשה שלי זה אם אפשר להיות מאוחדים לשבועיים, 3-4 שבועות, עד שכל החטופים יחזרו. אמן. כי אני חושב שאם נהיה מאוחדים, סיכויים גדולים שנצליח להחזיר אותם, אבל אם אנחנו נמשיך בפלגנות הזאת, יהיה לנו קשה גם להחזיר אותם, ואם לא נחזיר אותם, איזה מין ניצחון זה יהיה. לגמרי.